גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני כאן עם אמא שלי, קלר. כל הזמן מבקשים עוד סרטונים איתך, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון שבו אני הולכת לאפר אותך עם הפלטה שלי, כי גם קיבלתי הרבה בקשות על איך להשתמש בפלטה ללוקים למבוגרות יותר. זה בסדר להגיד מבוגרות? כן. תודה. אז היום בעצם אנחנו הולכים לעשות את הלוק הזה, שזה לוק מאופר יותר, קצת יותר חגיגי, לא בדיוק יום יום, אבל אפשר גם לעשות את זה ביום יום, בוא נגיד את האמת. האמת היא שגם אני ביקשתי, רציתי לדעת איך מתאפרים. למדת משהו היום? המון. שאלה אם אני גם אוכל להוסיף את הכחולים הסגולים והירוקים האלה שאני מאוד אוהבת. אני אעשה בהמשך אצלי בערוץ עוד לוקים עם הכחולים והסגולים, שאני יודעת ש... שני הצבעים שקצת יותר מאתגרים, בוא נגיד ככה, זה באמת שני אלו, שכולם אומרים מה עושים איתם, אז יש לי לוק מאוד מאוד יפה שאני עושה איתם. להגיד שהלוק שאני עושה על עצמי יתאים בדיוק לך, כנראה שלא. אבל בוא נגיד שלמבוגרות יותר, אז הגוונים האלה הייתי אולי עושה כתיחומים. גם בקו הריסים התחתון, נגיד את עושה לוק מאוד מאוד נקי ותוחמת את קו הריסים התחתון איתם, זה יכול לתת כזה קצת צבע, או לעשות תיחום כמו אייליינר עם הצבעים האלה, זה גם יכול להיות. לא את כל ה... לא הייתי עושה את כל האפף, כנראה עם הטורקיז. אני רואה כמו בפורים. כי זה קצת יותר מדי מנצנץ, הייתי אומרת, אבל חוץ מזה, כל שאר הגוונים באמת אפשר לשים על האפף ולא לפחד. אז זה לוק שאני מקווה מאוד שתהנו, ואם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי אותו, פשוט תמשיכו לצפות. כבר מרחת את הטיפוח שלך היום, נכון? כן, היום בבוקר. אז אני הולכת לשים עכשיו Wonder Glow של שרלוט טילברי על כל הפנים. זה כמו קרם לחות פריימר כזה, שיש בו קצת גלו, בסיס טוב לפני ששמים מייקאפ על אור קצת יותר בוגר, אז אנחנו רוצים שיהיה באמת, שלא יהיה מט מדי ושיהיה זוהר. לא לשים את זה ממש אבל איפה שיש המון המון קמטוטים, נגיד באזור הזה או באזור הזה, אנחנו לא נניח את זה שם. את האזור הזה אפשר לראות שיש קמטוטים, באזור הזה אפשר לראות קמטוטים. אם אנחנו לא נניח משהו כמו האינסטנט סמוד של קלרינס, זה דוגמה, אבל זה בעצם פריימר שממלא את הקמטוטים האלה, אז מה שקורה זה מייקאפ עם כיסוי פשוט ישקע לתוך האזורים האלה ויבליט אותם עוד יותר. ומה שחשוב במוצרים כאלה זה להשתמש בשכבה מאוד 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 דקה, כי ברגע שאני מניחה שכבה עבה מדי, המייקאפ פשוט יחליק גם מעל. אז צריך למצוא את האיזון. לפי דעתי כבר אפשר לראות הבדל, אם אתם תסתכלי במסך, כן. את רואה את זה? בהחלט. למייקאפ אני הולכת להשתמש בלטנט טוש אקלה של YSL. אני מקווה שהגוון הזה יתאים לך, אבל אני חושבת שזה מייקאפ טוב לאור בוגר שעדיין רוצים כיסוי. אני שמה את המייקאפ על גב כף היד עם ספוגית לחה, Complexion Perfection, שזה של המותג שלי, AWB מייקאפ. אני תופחת את זה, זה חשוב שהספוגית תהיה לחה, ככה שזה מדקק את המייקאפ. ולא נקבל שכבה מאוד מאוד עבה על הפנים, אבל בגלל שלמייקאפ כן יש כיסוי בינוני עד גבוה, הוא עדיין יסתיר את האדמומיות, את הפיגמנטציה, את הדברים האלו. כל פעם להשתמש בעוד טיפה ולא להעמיס יותר מדי בפעם הראשונה. חשוב לי גם להגיד שכשאנחנו מתבגרות, אז מסיבות הורמונליות אנחנו מתחילות להיות גם יותר שערות בפנים. אני מאוד מאוד ממליצה כן להסיר את כל השערות האלה מהפנים, אם זה באזור השפם, סנטר, איפה שזה לא יהיה, כי פשוט מייקאפ יישב הרבה יותר יפה על אור שהוא חלק. ניתן לראות שיש המון המון סגלגלות מתחת לעיניים, אז מאוד חשוב להשתמש בקונסילר שיש לו קצת קטמטמות כדי לנטרל את זה. דווקא מעל האפף מאוד מאוד ורוד, אז אנחנו ננטרל את זה עם צהוב. תראי את ההבדל, נראה מעולה. אני עוד לא מפדרת את הפנים, בגלל שהפנים הם הרבה יותר יבשות, כשככל שאנחנו מתבגרות, אנחנו רוצים מינימום פודרה. אז בשלב הזה אני לא מפדרת, ונראה מה יתקבע ויתייבש באופן טבעי לבד, בינתיים נעבור לעיניים ואחר כך נחזור לפנים. כשאת בעצם ראית את הפלטה בפעם הראשונה, את בעצם אמרת, זה נראה נורא מפחיד, איך משתמשים בזה למבוגרות יותר, נכון? נכון. אז מה היית רוצה ללמוד על איך לעשות? משהו יותר לערב, שיהיה, אבל שזה
לא יהיה יותר מדי נוצץ, אבל משהו יפה אלגנטי לירף. אוקיי, אז זה מה שנעשה היום, אנחנו נמצא גוונים יפים שמחמיאים לך, עדיין אנחנו נשתמש בשימרים, ומשהו בעצם חגיגי ומחמיא גם למבוגרות יותר עם הפלטה. אני הולכת לקחת את הגוון הזה, קוראים לו On Fleek, והוא גוון חום אפרפר עם טיפונת טיפונת סגלגלות גם, ואני הולכת להניח את זה עם המברשת Finally Faux על כל האפף. מה שאני מאוד אוהבת בצללית הזו זה שיש לה שימר וברק, אבל לא יותר מדי, ולכן זה עדיין יחמיא אם יש מרקם על האפף וכמטוטים. אני אוהבת את הצבע הזה. גם אני. ניקח מברשת לטשטוש נקייה. אנחנו נטשטש בעצם את כל הגבולות האלה, אנחנו רוצים שלא נראה את הסיומת של הצללית, שזה יהיה מאוד מאוד רך, ונלך ונטשטש את זה כלפי חוצה ולמעלה. עכשיו אני הולכת לקחת את הגוון החום הזה, עם מברשת פלאפית לטשטושים, אני הולכת בעצם לבנות כאן קצת יותר כהות על הזווית החיצונית של העין, אני לוקחת עכשיו את החום הכהה יותר, וזה ממש ממש כהה ופיגמנטי, אז להיזהר. אני חוזרת קצת על האזור איפה שהרגע נגעתי גם, הזווית החיצונית של העין, וכמו שאתם רואים אני קצת בונה את זה אחרת ממה שאני עושה לעצמי, אני התחלתי עם הצללית המבריקה, ואני בעצם בונה את המטים בפינות. כי שוב, אם אני אבוא ואני אבנה את כל המטים, ואז בסוף אני אשים את הנצצים ואת הגליטר מעל, זה עלול ממש להבליט לי את הטקסטורה, ופה בעצם אני כאילו מכסה אותו. אבל עדיין, בגלל שהצללית השימרית כאן, אני לא מאבדת לגמרי את הברק היפה שיש על האפף, שהופך את זה לקצת יותר חגיגי. אני יכולה להישאר עם הגוונים הניטרלים האלה, אבל בכל זאת יש לנו הרבה צבע והרבה כיף בפלטה, אז אני רוצה להראות לכם איך בכל זאת אפשר גם להשתמש בהם. אני הולכת לקחת טיפונת מהכתום המושלם הזה. קוראים לצללית הזו Giving Light, וזה בדיוק מה שזה ייתן, זה ייתן הרבה אור. ללוק. תופחת קצת מזה מעל. אז אני לא מקבלת פה את כל העוצמה של הכתום הזה, כמו שאני יכולה לעשות אם אני מניחה את זה ישר על פריימר, אבל הטיפה כתום מעל יהפוך את הלוק הזה לקצת יותר חי, ולא רק חומים. כאילו זה נותן לזה את הברונזה. אם מרגיש לכם שהצבעים מתחילים למרח ומאבדים פה כיוון, אין שום בעיה לחזור לטיפונת קונסילר, לנקות טיפה כאן מתחת, ולנקות קצת מעל. ברגע שמנקים את שני האזורים האלה, הכל נראה הרבה הרבה יותר מסודר בעין. אנחנו הולכים להניח מסקרה, המסקרה היא של אמא שלי, קטנה. אנחנו הולכים להניח עכשיו מסקרה. אם רוצים אפשר כמובן להוסיף אייליינר ללוק הזה, תכף נראה אם צריך. אני הולכת להדביק לך קצת ריסים. אני משתמשת בריסים 10 מילימטר של אדווה אל מקיאס. ריסים בודדים, לא ארוכים מדי, כדי שזה עדיין נראה אלגנטי ולא מגוחך. אז בזמן שהמאסקרה והריסים מתייבשים, אני חוזרת לפנים, אני הולכת טיפה לשזף את הפנים ולעשות טיפונת הצללות, אבל לא יותר מדי, כי זה לא מאוד מחמיא למבוגרות לעשות הרבה הצללות. אני משתמשת במילק מייקאפ מאט ברונזר, ואני משתמשת במברשת והי דר. מברשת ממש ממש טובה לדברים קטנים כאלו. ובעצם אני מטשטשת ומחזירה הרבה הרבה צבע ללחיים. לגבות, אני הולכת להראות לכם איך אפשר להשתמש גם בפלטה. יש כאן כמה צלליות שהן ממש ממש טובות לגבות. שימו לב שהגוון האמצעי הוא יותר חם. אז אם יש לך גוונים חמים בגבות, הייתי משתמשת בזה. אבל כמו שאפשר לראות אצל אמא שלי, הגבות שלה דווקא אפרפרות. אז אני הולכת לעשות שילוב בין הכהה והבהיר הזה, שהם בעצם חומים קרים. אז נתחיל קודם כל עם הכהה, ונמלא כאן את מרכז הגבה. עכשיו אני עוברת לגוון הבהיר, ובעצם עם הגוון הבהיר אני עושה את האזורים ההתחלתיים של הגבה, גם באזור החיצוני של הגבה. אז מבחינת באמת פודרה, לא כך צריך, אתם יכולים לראות שלאט לאט זה התייבש וזה נראה מעולה. אני כן הולכת להניח טיפה מ-Secret Brightening Powder, זה בעצם פודרה שהיא גם טיפונת מהירה, אז אני פשוט אניח טיפה מזה באזורים איפה שאני רוצה כן להעיר, אז זה מתחת לעיניים, ממש ממש בעדינות ולא הרבה חומר. האזורים האלה, אני אוהבת להעיר את מרכז המצח ואת האזורים האלו. אני הולכת להוסיף קצת ברונזר, וזה ברונזר של ויקטוריה בקאם ואסטי לאדר, אני משתמשת במברשת BBP, ובתפיחות כדי לא להזיז שום דבר, גם כאן פשוט עוד קצת מחממת את הפנים,
כדי שלא נהיה חיוורות מדי. לסומק אני משתמשת בסומק הזה של Huda Beauty, זה מהפלטת Golden Sands שלה. עם לוק כזה בעיניי הכי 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 הולך עודם אדום, ממש אדום. אני יודעת שהרבה מבוגרות יותר מפחדות מעודם אדום, חושבות שזה יותר מדי בשבילם, אבל בעיניי אין דבר יותר קלאסי ויותר יפה לאירוע. כמובן להשתמש בתוכם כדי שהצבע לא יברח ומשהו מת ועמיד. מדקדק. של מי זה? של אופרה? אני כן, אני משתמשת בבריקל של אופרה. נו, אז אני יוצאת לזה שם מקום? נו, לאן את רוצה לצאת? לאן את רוצה לצאת? לקבוש את העיר? משהו כזה. מה דעתך? מדהים. את אוהבת? לא, באמת. ברצינות, ברצינות. כמו שאת בטח שמה לב, תוך כדי שעבדנו, אז הצלליות באיזשהו שלב, זה היה נראה קצת בלגן. עכשיו, זה יכול לקרות עם עיניים יותר בוגרות, או לפעמים אנחנו גם לא רואים טוב, אבל, וגם האור באזור העיניים הוא זז, הוא דק והוא זז, ולכן דברים יכולים מאוד בקלות לזוז. לא צריך להילחץ מזה, כמו שראית, שמתי טיפה קונסילר וניקיתי, וגם אל תשכחי שברגע שאת מדביקה ריסים, או שמה מסקרה, ומשלימה גם עם ליפסטיק, פתאום כל הלוק מתחבר. נכון. ופתאום העיניים זה כבר לא נראה כאה, נכון. כי יש לך פוקוס בשפתיים שבעצם גונב משם. שדק. וכמו שאת רואה, תסתכלי ישר לתוך המראה, לתוך המצלמה, הצבע בעיניים לגמרי לא נראה לך כרגע כאה, למרות נכון. שלפני כמה דקות הוא כן היה. נכון. אז לא לשכוח שיש total look. אם הייתי עושה עכשיו נוד על השפתיים, אז העיניים היו באמת נראות לי יותר כאה. וזה טיפ קטן שאני יכולה לתת על איך להשתמש בפלטה שלי, אם לא רוצים באמת שהעיניים יהיו רוב הפוקוס. כי הרבה פעמים גוונים כאלה זה יכול לראות, אוקיי, אני משתמשת בפלטה כזו, אני צריכה ממש לעשות לוק עיניים דרמטי. אבל אם אני אשלים לזה עודם אדום, אז דווקא הלוק עיניים לא ייראה דרמטי. אז לא לפחד לשלב את הפלטה הזו גם עם עודמים שהם יותר בולטים. זה שזה צבעוני ופיגמנטי לא אומר שזה חייב לבוא רק עם שפתיים בצבע נוד. אגב, אני יכולה נגיד תמיד לקחת, אם אני רוצה קצת יותר קטמטמות, נגיד אני אקחת את האצבע, פשוט לתפוח קצת יותר מזה מעל, ויוסיף לי עוד יותר קטמטמות, תמיד אפשר לשחק. אהבתי מאוד. יופי, אני שמחה. עכשיו אנחנו יוצאות ללאנץ'. אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח ללחוץ לייק, ואם אתם עוד לא רשומים לערוץ, זה הזמן להירשם בלחיצה על סאבסקרייב, ולהפעיל את הפעמון. ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. ביי!